שלום לכולם, היום אני מכינה עוגת זברה חלבית בחושה. אני מתחילה עם 200 גרם חמאה בטמפרטורת החדר. אני מוסיפה בהדרגה לחמאה כוס וחצי סוכר. אני אגביר קצת את המהירות למהירות בינונית. ארבע ביצים בטמפרטורת החדר. אני לא מכניסה את הביצים בבת אחת. אני ממתינה להטמעה. רק לאחר שאני רואה שהביצה נעלמת, אני מוסיפה ביצה נוספת. מוסיפה ביצה נוספת. ועוד ביצה. ביצה האחרונה נכנסת לקערת המיקסר. אני מפסיקה את פעילות המיקסר. אני מגרדת את הדפנות למרכז הקערה. ואני ממשיכה להקציב. אני מוסיפה כפית קדושה מחית תפוז. אם אין לכם מחית תפוז, תוסיפו גרידת תפוז מתפוז שלם. אוקיי, אני מפסיקה את פעילות המיקסר. אני מוסיפה שתי כוסות קמח. אבקת אפייה. אני ממשיכה להרבל במהירות בינונית. אני מוסיפה כוס רביון. נפסיקה רגע את פעילות המיקסר. אני מגרדת את הדפנות למרכז. פעם אחרונה אני מקציפה במהירות גבוהה. זהו, מספר שניות וסיימתי. אני מעבירה חצי מהמסה לקערה. אני מוסיפה שתי כפות קקאו. שתי כפות קדושות. רבע כוס חלב. ואני ממשיכה להרבל את המסה. עד שמתקבלת מסה אחידה. אני רואה שהמסה אחידה. סיבוב עם המרית. לוודא שכל החלקים הלבנים נעלמו. כעת זה שלב הרכבת העוגה. יש לי כאן רינג בקוטר 26 ששימנתי בחמאה ועטפתי אותו בניילון נצמד. כוס מסה לבנה, כוס מסה חומה, מסה לבנה, כוס
מסה חומה, מסה לבנה, מסה חומה, מסה לבנה, ומסה אחרונה, מסה חומה. זהו. העוגה נכנסת לאפייה של כ-45 דקות ב-170 מעלות. אני אתקן אתכם בדיוק בזמנים. אנחנו מתראים עוד 40-45 דקות. העוגה מוכנה. ניתן לה להצטנן ואנחנו נציץ, ניתן לה מבט פנימה. העוגה הצטננה. אני אסיר את הניילון הנצמד. אני פשוט אחלץ אותה מהרינג. אם אין לכם רינג, אתם יכולים להכין אותה כמובן בתבנית בקוטר 26. הריח של התפוז משהו. אוקיי, חילצתי את העוגה. ובואו נציץ פנימה. אוקיי, זאת העוגה שלי. היא ממש רכה. תסתכלו. היא דחוסה כי ככה היא אמורה להיות. דחוסה וממש עסיסית ורכה. תראו איזה מגניב יצא. יצא עוגה משגעת. זהו, אני סיימתי. יצא לי עוגה רכה, עסיסית, טעם שוקולד תפוז, מדהימה, מומלצת. נשמע במתכונים הבאים. תבשילים וחלומות, אתר אוכל אישי, ידידותי וטעים. מרגישים בבית.